שלום, בוקר טוב. עד עכשיו שמענו בעיקר חברות ענק, מכובדות, ואני מודה על ההזדמנות לדבר קצת על חברה יותר קטנה, ועל צד נוסף מאוד חשוב שקיים בעצם בעולם של הקיימות, וזה הנושא של שיפור טכנולוגי. יש הרבה מזגנים בעולם. אנחנו הולכים לדבר על הנקודה הזאת הספציפית של מיזוג, בעיקר בגלל המשמעויות של המזגנים. אתם רואים פה איזה בית דירות נחמד בסין, וצריך להבין שמה שקורה בעצם בעולם זה שאנחנו מגיעים למצב שכל אדם, ודיברו פה לפניי מאוד יפה על השינוי במזרח הרחוק ועל הגדילה של אסיה, אחד הדברים שבאים לידי ביטוי זה שאנשים קונים מזגנים. ולא ניתן בעצם להחזיק את החשמל שהם דורשים ואת המשמעות מבחינת CO2. יש פה דוגמה של המספרים המדהימים בארצות הברית, 500 מיליארד טון CO2, זה בערך פי 7 מכל מדינת ישראל. ויש גם את המחיר הבסיסי, זאת אומרת, פה אנחנו רואים דוגמה מפלורידה, אבל זה מאוד דומה גם אצלנו. ההר הכחול הנורא הזה, זה מה שקורה ביום קיץ, כאשר בעצם אנחנו רוצים שיהיה לנו נעים, ואנחנו לא מוכנים לוותר על מיזוג. זה ממש היום צורך ברור מאליו בעצם. והמחיר הזה מתבטא גם בחברות החשמל. זה דוגמה מטקסס, פשוט כי הם מאוד נדיבים בנתונים. במדינת ישראל כמעט 44% משיא החשמל בקיץ זה מיזוג אוויר, ואין פתרון. פשוט אין פתרון. זאת אומרת, אנחנו חייבים להיות שיהיה לנו נעים בקיץ ונעים בחורף, ואנחנו משלמים את המחיר, והמחיר הוא נזק סביבתי עצום. ולתוך העניין הזה בעצם אנחנו באנו ואמרנו אנחנו רוצים לעשות שינוי בחברת ליינום סיסטמס, לנסות לבנות מזגן שיודע לעבוד גם על חום וגם על חשמל, ולחסוך בעצם את ההוצאה של המיזוג וגם להוריד את הנזק הסביבתי של מזגנים. כשאני אומר חום, דבר הכי אינטואיטיבי שאנחנו מכירים זה בעצם דודי שמש לחימום מים. אנחנו מדברים על טכנולוגיה מאוד דומה, לנצל את השמש שעושה לנו את אותה אי נעימות של חם לנו בקיץ, גם כדי להפעיל את המזגנים. ככה בעצם נראית המערכת, היא מוכרת בארץ מאוד לאנשים שיש להם דוד שמש, זה בעצם דוד שמש נוסף או מערכת קולטים על הגג שמתחברת ומעבירה מים חמים אל המזגן, והמזגן משתמש במים החמים האלה על מנת להוריד את צריכת החשמל. אני אדבר טיפה על האיך טיפונת בהמשך. זה מה שהוא עושה. זאת אומרת, אנחנו מאוד מכירים את המושג COP, כי הפרסומות עוזרות לנו בהרבה מאוד דרכים להשוות בין מזגנים. בעצם היחס בין צריכת החשמל לכמות הקירור שאנחנו מקבלים. מזגן רגיל יושב על אזור ה3.5, המזגנים המרכזיים האופייניים. המזגן שלנו שהוא עובד בחום בלבד או במוד סולרי מגיע ל10, שזה אומר חיסכון מאוד משמעותי בחשמל. דבר נוסף שהוא עושה, הוא יודע לעבוד לכל אורך הדרך, החל מחום בלבד, חום וחשמל וחשמל. הוא בעצם סוג של טויוטה פריוס של המזגנים, אם אתם יודעים, אני אשאיל מעולם הרכב. כל עוד יש חום, אנחנו נשתמש בו ונחסוך חשמל, ולכן אתם רואים בעצם על הגרף שמוצג פה על המסך, שהנצילות היא פונקציה של כמות החום שקיימת, גם בקירור וגם בחימום. צריך להגיד אולי מילונת על התעשייה הזאת. היו ניסיונות בעבר לעשות מזגנים שמוזנים על חום, לא מעט, ובדרך כלל הבעיה העיקרית היא שזה מכונות גדולות, מזגני ספיגה, מכונות גדולות ומסובכות. אנחנו הצלחנו לקחת את הטכנולוגיה הזאת ולארוז אותה ליחידה שהיא נראית כמו מזגן רגיל, מותקנת כמו מזגן רגיל ומתוחזקת כמו מזגן רגיל. ובתעשייה השמרנית הזאת, שהיא העולם שבו אנחנו חיים, זה נורא נורא חשוב. ככה נראית המערכת, אפשר לראות פה אב טיפוס שלנו שעובד אצלנו. לב העניין, הבטחתי טיפונת טכנולוגיה, לא יותר מדי, לב העניין הוא בסופו של דבר המרה של אנרגיית החום לאנרגיה מכנית, על ידי ה-TCU שלנו, המכונה הזאת, הסיר הזה שאתם רואים בצד, הוא ממיר את החום לאנרגיה מכנית שמסובבת מדחס
בתוך המערכת עצמה, וככה בעצם חוסכת חשמל, כי המדחס הוא לב האנרגיה או לב ההוצאה של אנרגיה במזגן. וזה מה שאנחנו מתכננים לעשות, זאת אומרת, אנחנו כבר רואים תוצאות מאוד מאוד יפות עם המערכת שלנו, זו הערכה של חיסכון שנתי, זה דוגמה מבית דגן, פשוט כי יש הכי הרבה נתונים בבית דגן באופן מסתורי, ומה שאפשר לראות בעצם זה את החיסכון גם בקירור, גם בחימום וגם במים חמים, כי לא צריך עוד דוד שמש, מספיק אחד בבית, זו המטרה, וזה היעד שלנו בישראל, אבל בכל העולם כולו. דיברתי מילה על מקורות חום. מקורות חום הם לא רק אנרגיה סולארית טרמית, שדורשת קולטים על הגג, יש עולם שלם של מה שנקרא חום שיעורי, או waste heat בלעז, שמבוסס בעצם על העובדה שיש לנו המון מפעלים, ובמפעלים האלה יש המון חום. תחשבו על מפעל של אינטל למשל, אני בטוח שבפאבים כמות החום שנזרקת בארובות היא עצומה, אפשר לשים מזגן על החום הזה ולחסוך חשמל. ואנחנו מקבלים המון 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 אינפוטים מהעולם הזה של ה-waste heat, כי אנחנו צריכים חום יחסית פשוט. יש עוד תחום שלם שמתפתח ואנחנו מקווים שהוא יגדל, וזה הנושא של tree generation. זה מיקרו-טורבינות שעובדות בעצם על גז טבעי ומייצרות חום כביי פרודקט בגלל הנצילות שלהם. אז למה לא לחבר להם גם באותה הזדמנות את המזגן ולחסוך עוד קצת אנרגיה? קצת תחושה מה בעצם זה אומר. זה אומר שכל השווקים האלה הם שווקים שמעניינים אותנו, החל מחנויות ומסעדות שהם צרכני מיזוג כל הזמן, מגורים כמובן ועולם הטלקום, ובצד של ה-waste heat, של החום השיעורי, יש לנו את הבוילרים האלה שעומדים וזורקים לארובות את החום, גז ומיקרוטורבינות. לסיכום, ליינום סיסטמס הוקמה ב-2009 בתמיכתה של קרן הון סיכון בשם טרה ונצ'ר פרטנרס וחברה בשם רדיון אנג'ינירינג שמסייעת לנו. אנחנו עושים מזגן סולארי היברידי שהוא פרקטי, שהוא מאוד חסכוני ומאוד יעיל, שהגיבוי שלו, זאת אומרת אם אין חום, הוא אינטגרייטד בתוך המזגן עצמו, כך שלא צריך עוד מערכות נוספות. ואנחנו מתקרבים בצעדי ענק אל השוק, אנחנו היום עם אב טיפוס מוכן, והולכים ומתחילים את התהליך ואת ההרפתקה של להפוך אותו למוצר מסחרי ולאפשר אותו לשוק. בעצם אם אני אסכם, אנחנו עושים את החלק שלנו מצד הסטארט-אפים, לשפר על ידי שיפור טכנולוגי. ואני חושב שבסופו של דבר עולם המזגנים ספציפית הוא עולם שיש מה לשפר בו. זאת אומרת, זו תעשייה פשוט שרק מבקשת שנעשה שם קצת תיקונים. אז תודה רבה לכם.